ouais, trop trop vivre. Ok. Ouais. Ok, toi deux. Ok, il faut le barrer, faire pas trop. Celui-là qui a traversé le barrer, faire ok. C'est un moteur boxeur. Ouais, regarde là, tu peux faire. Il est où là, on va y t'as de ça, t'as moi le manque, c'est. Ah non, c'est comme ça là. Ton bata. On va te faire le bata. Tu veux mourir moi. Prêtez-toi. Qu'est-ce qu'il y a de l'arrivée? Ok, on va te faire le bata. On va te faire le bata. On va te faire le bata. החבר שלו בא אליו, מתקדם אליו. הם בעץ עכשיו בדיוק מאחורי העץ. הנה, הם הולכים צד ימין ומתקדמים אליך. ימין? כן, ואחד בעץ ואחד הלך צד ימין. הנה, שמאל, שמאל. ראית צד שמאל? יצא עליך בשמאל. זר מהשני, זר מהשני. ימין, ימין. הנה, הרי הוא יוצא, אתה יכול להרוג אותו? הוא ראה אותך טוב! הרגתי אותו! איזה פרעמי! לצלם את זה? צילמתי תנציח את המשחק ואני אצלם ימין ימין אני אוהב אותך! אני אוהב אותך! אני אוהב אותך! אני לא מאמין אחי! תהיה מאחורי בדיוק, מאחורי בדיוק. מאיפה, מאיפה? נרץ, נרץ. קהל הצדק, הרי ניצחנו אחי, הרגתי אותו.